בבקשה, סיגריות. להוציא לך? כן. תודה. שב יד אליהו. בדרך אל האוטו של טל, שהוא בעצם אוטו של גל. בזמן שהסתיידתי ושחשוב באמת, כאילו. היי. באמת? הבאתי הכל. בסדר? חיי גל. חיי גל. ב-30, אה? 30. לגמרי 30. יאללה. זה מטורף. קטע מטורף, אה? מטורף. 30. 30. כאילו לא... חושבת שהיא תאהב? תשמעי, כאילו... פשוט גל, כן? אפשר לדעת. לא ממש לא, אבל טיפוס היא כאילו תתלהב? וואלה, גל יכולה להתלהב מאיזה שטות, ויכולה כאילו לחשוב שזה משהו אחר סופר מאפן. כאילו, אי אפשר לדעת איתה. כאילו... אבל יכול להיות שזה ירגש אותה קצת, כאילו. יכול להיות שזה ירגש אותה. וואלה, יש מצב. תלוי באיזה מצב רוח נתפוס אותה. כאילו... יודעת. אם על הבוקר, אולי זה ירגש. אם בסוף היום, אולי גם לא. כאילו, אבל יש איזה טוויסט, יש איזה ספין, יש לזה איזה קטע, לא? כן. כאילו, כן. ה-togetherness, הביחד, המשפחתיות, החברות, את זה שזה הכל בשבילה. המלודיה. המלודיה, לגמרי, האומנות. למען האומנות. כן, זה אומנותי, לא? זה אומנותי לגמרי, מה זה פסטיש של ז'אנרים. מהמם. כאילו, אני הייתי עפה על זה. תשמעי, את זה לא גל. אני זה לא גל. אני גם כבר בת 30, כאילו... את לא בת 30. את עברת את ה... אני עברתי את זה כבר. עברת את המשבר הגדול. טוב, אז... שיהיה בהצלחה. נאחד כוחות. יהיה בסדר. יהיה בסדר. חיים. סבבה. קימי!